רק בשביל שאני כזה נחמד ולא כמו שאת חושבת. הנה קחי, שערי פה עם החיטה. סליחה, מה את עושה? שלום, באנו לקחת אותך אלינו הביתה. לא. בוא נשים את העיניים שיש לי פה. שלום חברים, כאן כפיר אניו וברוכים הבאים למיינקראפט. היום אנחנו ממשיכים את סדרת ההישרדות שלנו. היום אנחנו משחקים בחלק 14. כמו שאתם זוכרים, בחלק הקודם עשיתי חוות בלייזי מטורפת, אז הנה שיפצתי פה את הכל, עשיתי פה הכל, חלונות מסביב, עשיתי אפילו חלון למעלה. בואו אני אראה לכם איך זה נראה מבפנים. אתם רואים, יש פה, עכשיו הנה כבר יצאו כמה בלייזרים, כולם יורדים שם למטה. ועכשיו בואו אני אראה לכם מה עשיתי למטה. עשיתי פה חדר כישופים, שאם אני אצטרך לחשף משהו, אני אוכל להביא את זה לפה. חשף, אם אני אצטרך רמות, אז אני תמיד יכול לרדת למטה בשביל ה-XP. ככה אני לא צריך כל פעם ללכת הלוך וחזור, מהבסיס לפה. הנה, תראו כמה בלייזרים יש פה כבר. עשיתי פה חדר כזה נחמד, חלונות הכל מסביב, אפשר לראות את כל הגיהנום. וכמובן, יש פה מלא רעש של בלייזרים, שעכשיו אני ארוג אותם, ונקבל קצת XP. תראו, כבר עליתי לרמה 66, שזה יפה מאוד. כמו שאתם רואים, הם מפילים הרבה בלייזרות, המקלות האלה. תראו כמה יש לי פה. אני משתמש בזה פשוט במקום דלק, במקום קול. זה הרבה יותר טוב עכשיו, זה גם מחזיק יותר זמן. אז אנחנו ניקח קצת על הבסיס. ופה מצאתי כבר 4 ווידר סקלטונים. ככה זה, כשאתם מחפשים משהו, אתם לא מוצאים, אבל כשאתם לא רוצים למצוא, אז פתאום זה בא לכם בכמויות. אז טוב, יש לנו כמה דברים להספיק היום. אז זה מה שעשיתי בינתיים פה. בואו נחזור לבסיס, אנחנו צריכים להספיק היום כמה דברים. אז קדימה, בואו נחזור. ראיתי פה מדרגות, שיהיה הכל כזה זריז. ותראו מה עשיתי פה. עשיתי פה מסלול קרח, שבמקום שיקח לי 20 דקות ללכת את כל זה, אני פשוט עושה ככה שלק, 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 שלק. אתם רואים איזה יופי? תראו איזה מהיר זה. סליחה, אתה מוכן לזוז, אתה מפריע לי. זהו. אוקיי, אז זהו, בואו נחזור. אני רוצה להספיק כמה דברים. שלום לכם. יא, הוא לקח את התרנגולת. אני שמח שמצאת חבר סוף סוף, פחות לא ילך משעמם. הם מסתדרים ביחד יפה מאוד, אני רואה. סליחה, הנה שם עוד תרנגולות, מה קורה פה? מאיפה באו כל התרנגולות האלה? בואו נחזור הביתה. נחמה יקירתי, כמה התגעגעתי אלייך. היי, מה קורה, חמודה שלי? הנה, קחי. תראו את השער, איזה שער יפה בניתי פה, שיפצתי פה את השער גם כן. ג'ורג', מה קורה, מה העניינים? געגעת אליי? אה? מה איתך? כן, אני רואה שאתה נהנה פה. יופי. פרד, אתה עדיין נהנה פה עם התרנגולת? איפה ציפציף? איפה ציפציף? אבל הייתה פה. מה קורה פה? שלום גם לכם. שב. מקווה שאת נהנית פה. תשארי פה בינתיים. ציף ציף! ציף ציף? מה? איפה כל הזומבים? איפה כל הווילג'רים? זה ציף ציף! ציף ציף? מה קרה שם? אני לא מבין. סליחה. אתם יכולים להסביר לי מה קרה פה? איפה כל הזומבים שלי? מה זאת אומרת? מה זה, יש לי מספיק עבדים? אני רציתי לרפא אותם. למה את מתחבא שם, הגברת? אני כבר חוזר, סליחה רגע. רק רגע. אני יודע מה קורה פה. נחמה, את ראית מה היא עשתה? נחמה, זה הכל ג'אב, אני אומר לך. רגע, רגע, אני צריך כמה דברים. שנייה, לקחתי את החיטה. אני אראה לה מה זה. אני אראה לה מה זה. ג'אב. ג'אב. היי ג'אב, מה נשמע? בואי, בואי. בואי חמודה, אני רוצה להראות לך משהו. אני כבר מחזיר אותה. בואי חמודה, בואי. בואי מתוקה, בואי. בואי לפה. בואי לפה, עכשיו אני אראה לך מה זה. את יעצת להם להעלים את הווילג'רים האלה, את הזומבים ווילג'רים? בואי, תיכנסי. איפה היא? זה היא עשתה את זה, הנה היא נכנסה. ג'אב, בואי. בואי איתי. את רואה מה יש פה? זה המקום שלך עכשיו. העיקר נתתי לך קידום, הבאתי אותך לאלים שיטפלו בך, זה מה שאני מקבל בתמורה, את לא מתביישת? עכשיו את תישארי פה, תישארי פה ותחשבי טוב טוב על מה שעשית, את שמעת אותי? אין לצאת מפה. היא עכשיו בבידוד, אף אחד לא ידבר איתך, ואת לא תדברי עם אף אחד. שמעת? שלום, אני מדבר אלייך. צ'אפ! את תהיי פה בבידוד עכשיו, תחשבי טוב טוב על מה שעשית. אני חשבתי שאנחנו חברים, שאת תהיי לטובתי, את תיעצי לאלים לטובתי, אבל לא. מה את אומרת להם, שיש לי מספיק עבדים? אז את תישארי פה עכשיו, ואת תחשבי טוב טוב על מה שעשית. שלום. את יודעת מה? רק בשביל שאני כזה נחמד ולא כמו שאת חושבת, הנה קחי, תישארי פה עם החיטה. סליחה, מה את עושה? תחזרי למקום שלך. תחזרי למקום, את לא יכולה לבוא לפה. מה איתך? את מה את נשרפת? את
רואה ככה, זה מה שיגיע לך. זה מה שיקרה לך אם את תמשיכי לעשות דברים כאלה. תאכלי את החיטה, זהו, להתראות. תחשבי טוב טוב על מה שעשית. עוד חשבתי לעשות פה בית חולים לזומבים. מצטער, היא הלכה לאיבוד. נחמה, איפה את? איפה את? את פה? מה את עושה? מה זה? מה קרה לך? את לא מצליחה לעלות? בואי, אנחנו צריכים למצוא יועץ חדש, ואני יודע בדיוק את מי אנחנו צריכים. בואי לישון. טוב, בואו נלך להביא יועץ חדש לילים. אני צריך את המפה הזאת, אוקיי. בואי נחמה, בואי. רגע, מה עם צ'אפ פה? נו? צ'אפ? האם למדת? את לא רוצה לדבר איתי עכשיו, אה? אין בעיה בכלל. אם אתה איזי לרדת מפה, זה מה שיקרה לך. רואה? לא תחשבי על זה אפילו. אין לצאת מפה. היי! זה הכל את אשמה, זה את אשמה! אין לצאת מפה. אוי ובוי. אוי ובוי, את רואה מה את עושה? זה את! כן, תסתכלי טוב טוב. זה מה שקורה לבוגדים. אוי ובוי. אוי ובוי! מה קורה פה? זה הכל ג'אב, זה ג'אב אשמה! בואי נחמה, בואי. שאיר אותה שמה, שתישאר שמה. בואי נלך להביא יועץ חדש, לא צריכים אותה. שלום דולפין! אולי נרד אני אקח את התאורה הזאת. רגע, רגע, נחמה, אני כבר שב. יש שם גם תיבה, אני רואה. אוקיי, יש פה אמרלד. מנדינג, מעולה. אוקיי, אנחנו צריכים להמשיך. איפה האי הזה? הנה זה. מצאנו. הנה האי. האי שרציתי. יש פה את היועץ הכי טוב. הוא בטוח יהיה לטובתנו. הוא יעשה לנו משחקים מאחורי הגב. יהיה כזה נחמד, נחמד, אבל מאחורי הגב הוא יעשה לנו שקרים ומזימות. הנה הגענו. הלו? איפה אתם? שים את הדגל פה שנדע שזה כאן. ואז אני לוקח את זה ועושה ככה. והנה יש לנו את זה על המפה. אוקיי, אז בואו נמצא את היועץ שלנו. נחמה, את רוצה לבוא איתי? בואי. הנה, שלום, שלום, באנו לקחת אותך אלינו הביתה. לא. בוא, אנחנו תחיל לחשוב על שם בשבילך, בוא, אני לא יודע אם אתה זכר או נקבה. אנחנו הולכים הביתה, תגיד שלום לכל החברים. לא, שוחה די מהר. הנה, הגענו הביתה, שלום בית. דולפין, כנס למים, כנס למים, דולפין. למה אתה יוצא מהמים? כנס. יופי, שוגע, אתה רוצה למות? בואי, מושרום, איך שלא נקרא לך. הנה, הולכת להגיד לכולם שלום. שלום, תגידו שלום למושרום. כן, אתן, כולכן, כל הבנות דודות של ג'אב הבוגדת. הנה התרנגולות פה. פה ג'ורג' והסביבון הזה. בואי, עכשיו את צריכה להיכנס לפה. ומהיום את תהיה היועצת. את היום החליפה של ג'אב. שלום אל הדלת. הבאתי לך יועצת חדשה, ג'אב הלכה לאיבוד, לא יודע איפה היא נעלמה. אז הנה, יש לך פה את, איך שלא קוראים לה. תהנו ביחד, תבלו. אני הולך לעשות משהו חשוב מאוד עכשיו. אוקיי, ציף ציף. את שומעת מפלצת כאילו, אני לא מבין, מה קורה פה? יש פה עוד זה, עוד זומבי נכנס לפה? הנה, עוד זומבי נכנס לפה. מה אתה רוצה? מה? תפסיקו להיכנס לפה, זה לא המקום שלכם, סליחה. איף? זהו. דולפין, תגיד לי, אתה רציני? אני יכול לקשור אותך? בוא, תכנס למים. כנס למים! איזה יופי, אני יכול לתפוס את הדולפין. וואי! רגע, תן לי לשחרר אותך. זהו. זהו. מה, הוא לקח לי את זה? זה שלי, הלו! זהו, לא לקפוץ לפה. תשאר במים, בואי נחמה. אני חושב, חבר'ה, שהגיע הזמן למצוא את השער אל הסוף. אז בואו נלך נכין עיניים. טוב, ניקח את העיניים מפה. בואו נכין את ההפקה הזאת, איך שלא קוראים לזה. אוקיי. יופי, יש לנו 11 עיניים. בואו נראה איפה זה נמצא. איפה זה? הלו? כיוון ההוא. דווקא לכבשים נפלת. סליחה. אם זה לשם, ניקח סירה וניקח את ג'ורג'. חמה, את רוצה לבוא איתנו? ג'ורג', בוא. הגיע הזמן סוף סוף שנצא לאיזה טיול נחמד. הרבה זמן לא נצאנו לטיול. קח איתנו גם את נחמה שתהיה. אוקיי, אנחנו מתקדמים אל היעד. אוקיי, זה שם. טוב, בוא נעשה עם הסירה. איפה הדליד? ג'ורג', עוד פעם אתה בורח. בוא לפה. ג'ורג', נו. בוא לפה. נחמה, בואי, כנסי לסירה. טוב, אתה בואי אחרינו, יאללה. נחמה בא? אני הולך לפה מים, טוב. ג'ורג', אל תתעייף. איפה הוא? אוי, שנו ג'ורג', באמת. למה אתה עושה את זה? הלו? סליחה? למה אתה תמיד בורח? בוא, צריך לשוט איתך ככה, לראות שאתה עדיין מאחוריי.
בוא נזרוק את זה שוב. אוקיי. מתפוצץ. אוקיי, אז זה פה. נראה לי שזה לא כזה רחוק. אוי נחמה, מה העניינים? טוב, בוא ניקח את הסירה. וקדימה, תעלה. תעלה על החוף. זהו, בוא נעלה. בוא נראה איפה זה עכשיו יוצא. אוקיי, זה שם. מה? היי! סליחה. תגידו, אתם לא חושבים שאתם חצופים, אתם? נחמה! היי! אתם מרביצים לחתול השני, אני אומר לכם מה זה? אומייגאד, אומייגאד, תאכלי. ג'ורג', איפה ג'ורג'? ג'ורג', איפה הוא הלך? הוא ברח? החתן הזה ברח. שאירו אותנו פה לבד. הנה אתה. יו, אוכל, תאכל, יופי. טוב, זה היה בכיוון הזה. אוקיי, זה עדיין בכיוון ההוא. הוא נשבר שוב. בואו נמשיך. בואו נראה, הנה, נעלה פה למעלה ונזרוק שוב. אוקיי, זה בכיוון ההוא. נתקדם עוד. כן, ג'ורג', מה נראה לך שאתה עושה? בוא לפה, בוא נשוט לשם. צריך לבדוק אותך כל הזמן שאתה לא בורח. אוקיי, קח את הספינה ובוא, ג'ורג', בוא תעלה. בוא לפה, לאן אתה הולך? בוא נראה. אוקיי, זה עדיין שם. זה נשבר. לא חשבתי שזה יהיה כזה רחוק. אוי, יש פה שלג. שלג, אני צריך שלג באמת. אוקיי, זה עדיין שם. אז שנייה אחת, פרד, אני לוקח פה שלג. אוקיי, זה מספיק. אנחנו צריכים לעבור את הביצה. אוי ובוי, מה זה הירידה הזאת? הייתי צריך להביא איתי ביטה, פה מלא קריפרים. אוי ובוי! טוב, כמו שזה נראה, אין פה יותר מדי מפלצות. בואו נראה איפה זה. איפה זה? אז כבר עברנו את זה? טוב, אז אני אצטרך עכשיו להשאיר את פרד פה, את פרד, את ג'ורג'. גם נחמה תצטרכי להישאר פה, סליחה. טוב, ג'ורג', I'm sorry, אבל אני לא יכול לסמוך עליך שתישאר פה. תכנס לבור. אני עוד מעט אשוב, בסדר? בוא, אני אראה, אני אתן לך, אארח לך חברה, אתה רוצה חברה? גברת, בואי, בואי. בואי תכירי סוס חמוד, בואי. בואי רגע, בואי. תראי איזה סוס חמוד יש פה. תארחי לו חברה עד שאני אחזור, בסדר? כנסי, כנסי. יופי. הנה פרד, יש לך פה חברה. תראה לך משעמם. נחמה, איפה את? איפה את? היא הולכת איתו ביחד, מה נסגר? תלך מפה. שבי. אוקיי, בואי. בואי, שבי פה עם ג'ורג', אני עוד מעט חוזר. אל תדאגו לי. בואו נראה איפה זה נמצא. תחזיר אותי אחורה, זאת אומרת שזה אמור להיות איפשהו פה. כן, מה? שקט. יופי. תריבו ביניכם. כמה הכבישים יש פה, מה קרה? שקט. בואו נמשיך. כן, קריפר. יכול ללכת לחפש. בואו נראה איפה זה עכשיו. שם. נשבר? נשבר. די כבר, אתם לא רואים שאני באמצע משהו? עוד מישהו רוצה לנסות אותי? אה? בואו נראה איפה זה עכשיו, אוקיי. לא יישאר לי מספיק עיניים בסוף. אולי זה מתחת למים פה? רגע, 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 רגע. איפה זה? הנה, זה חזר אחורה. זאת אומרת, זה אמור להיות פה. זה פה? בואו נרד למטה. הנה, מה זה? מצאתי את זה! וואו. זה כאילו משולב עם זה, מה נסגר? שבור באמצע? מה קורה פה? טוב, נראה לי שנלך לצד השני. נראה לי יותר טוב מפה. הנה, יש פה קריפר. אני חושב שאני לא רואה אותך, קריפר, אה? זהו, תמות. תמות! לא, זה בתוך ריבין. איך אני אמור לעשות פה משהו? הלו? איך אני פותח את זה? טוב, בוא נראה למטה קודם. יש פה טבע? לחם, מה אני אעשה עם לחם? לא, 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 אין פה כלום. מה קורה פה? הלו? גם פה אין כלום. בקיצור, בקומה הזאת אין שום דבר. אין לי מספיק לפידים. אני לא יודע למה לא הכנתי עוד לפידים לפני שבאתי לפה. טוב, אני שובר את זה. פשוט מאוד. בוא נראה מה קורה פה. הלו? חשבתם לעשות לי תרגיל? לא עבד לכם. כן, גם אתה, מה אתה רוצה? קישטה. שלום. שקט, שקט אמרתי. שקט. שם עוד קריפר. ראיתי אותך, חוצפן. ראיתי אותך. הלו. מה קורה פה? עוד מדרגות ללמטה? פה מה קורה? קישטה. היי, קריפר, מה אתה מתחבא בחושך? זהו, תמות. מה קורה פה? כלום לא קורה פה, מעבר מצד לצד, משהו. מה קורה? מה
יש פה ספרייה. Efficiency, Blast Protection, Fire Protection. אוקיי, תכף אני אקח את זה. סליחה, פה עוד תיבות שלא ראיתי. פה עוד תיבה, רק ספרים. פה מלא ספריות, זה טוב. יכול להשתמש בזה. אוקיי. שרף. מה קורה פה? יישרפו כולכם. מה עוד יש פה? אין פה כלום, הכל חדרים ריקים. שם אין פה נורא. הלו, חוצפן. לך מפה, תלך. שקט. כמה קריפרים יש כאן? יש פה עוד ספרייה, תפעת טבע. אה? הלו, הנה היא. שרפנס, דפס טריידר, אנברייקינג. אוקיי, יופי. יש פה עוד טבע? בואו נעלה למעלה. הנה היא פה. נוקבק, שיהיה, לא מזיק. הופה, הנה זה. הנה השער. הנה השער. שים פה זה. אין פה אפילו עין אחת. קמצנים, קמצנים. טוב, מצאנו את השער, חברים. בוא נשים את העיניים שיש לי פה. לא, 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 מה נראה לך? אתה רוצה לדחוף אותי ללבה? יא חוצפן. היי, היי. מאיפה הם יוצאים? מה זה? הכל מתחיל להתפרק פה, מה קורה פה? סליחה, סגור את הלבה הזאתי. היי, קישטה. לא, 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 מה קורה פה? מה זה הקיפודים האלה? אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. שנייה אחת. שרפתי אתכם, זהו. עונש, עונש. נעוד למעלה, שלום. טוב, אני הורס את זה. אז טוב, זה השער. בינתיים שמתי פה ארבע עיניים, אנחנו צריכים עוד שמונה בשביל לפתוח את השער הזה. אנחנו נאלץ לחזור לפה שוב בפעם הבאה. איפה היציאה אבל? הנה זה פה. איפה ג'ורג' ואיפה נחמה? ג'ורג'! הנה, חזרתי, אל תשאלו, מצאתי את הסטרונג הולד, עכשיו אנחנו יכולים לחזור הביתה, כך. מה את רוצה, מה? זה לא בשבילך, כך ג'ורג', צייר לי בשבילך, נחמה. טוב, בואו נחזור הביתה, יאללה, הביתה. הביתה. בואו נראה מה שלום, ג'אב. אז, חרטת על מה שעשית או לא? אני מבין שלא. אוקיי, אז תמשיכי להישאר פה. ביי ביי. אז עכשיו, דבר אחד נשאר לי לעשות, וזה, יש לנו חבר חדש עכשיו. תגידו שלום לאיש השלג הקטן שלנו. כן, תראה לו מה זה, תראה לו מה זה. כל הכבוד. היי. שלא תעיז להתקרב לאיש השלג שלי. לך מפה, כל הכבוד. כל הכבוד. הנה ציף ציף, יש לך חבר חדש. טוב חברים, אנחנו נעצור את הסרטון הזה פה. אני מקווה מאוד שנהנתם. אם נהנתם ואתם, יש לכם רעיונות לשמות לאיש השלג שלנו ולפרה המקודשת, אתם מוזמנים כמובן לרשום לי בתגובות. זהו חברים, תודה רבה לכם שצפיתם. אם נהנתם כמובן, תשכחו לעשות לייק, תירשמו לערוץ אם לא נרשמתם, תלחצו גם על הפעמון. אני הייתי כפיר אניו, ואנחנו נתראה שוב בסרטון הבא. ביי!